bing, bada boom. So playful, so wild. My heart beats like a child. Меня зовут Елена Ральф. Мне 30 лет. Сколько себя помню, всю жизнь работала моделью. Быть моделью – это очень ответственная работа. Нужно всегда выглядеть на высоте, нужно всегда выходить в свет, нужно всегда работать с профессионалами. И недавно я стала мамой. После родов я открывала свой шкаф и понимала, что одеть из этого я практически ничего не могу. И тут на помощь пришло корректирующее белье. Для меня корректирующее белье – это что-то, что я могу надеть каждый день. Дается ощущение стройности, дается ощущение красоты, ощущение того, что вы снова красавица, вы снова прекрасная молодая женщина, и это очень важно. My heart beats like a child. Bada bing, bada boom. אני ג'ני קובה, אני הבעלים של ז'ק קובה, רשת להלבשה תחתונה. היום אנחנו רוצים לתת טיפים על מכתבים. אז הטיפ מספר 1 שלי בשביל לקנות מכתבים זה קודם כל לקנות את המידה המתאימה. נשים טועות וחושבות שמכתב צריך לקנות במידה יותר קטנה, ואז זה לוחץ ומזיעים וזה מפריע. היום אנחנו יודעים שצריך לבחור את המכתב בדיוק במידה הנכונה ועושה סילואטה מושלמת. עוד טיפ שלנו זה שהיום מכתבים, בגלל הטכנולוגיה שהפכה אותם למכתבים מאוד מאוד דקים ונעימים ומנטפי זיעה, לא רואים אותם בכלל מבעד לבגדים. זה לא משהו שכמו פעם היו לובשים אותו רק לחתונות או רק לאירועים. היום כולם יודעים שמכתב הוא בעצם פריט שהוא יומיומי, ללבוש אותו כל היום. עוד טיפ שלנו זה לקנות תמיד מכתב בצבע גוף. אם את קונה 2, מעולה, תקני 1 שחור 1 גוף, אבל אם את קונה רק 1, תמיד שזה יהיה בצבע ניוד שמתאים לכל המלתחה. טיפ נוסף שלנו זה להתאים את הגזרה של המכתב לסגנון הלבוש שלך. אם את לובשת שמלות, אז חשוב שיהיה לך בארון שמלה מכתבת וחצאית מכתבת. אם את לובשת הרבה מכנסיים, אז שיהיה לך 2 גזרות של מכתבים מכנסיים, אחד שמגיע עד הברכיים, ומכנסיים ארוכים שהם בסגנון טייץ, ולכל אישה חייב שיהיה בארון גופייה מכתבת. לפעמים שואלים אותי איך לובשים מכתב, בגלל שזה נראה חזק, ואנשים מנסים להכניס את זה מלמעלה אם זה גופייה מכתבת. אז הטיפ שלנו הנוסף זה מכתבים לובשים כמו שלובשים גרביונים. מגלגלים אותם עם קצות האצבעות ונכנסים לתוכם ומושכים למעלה. טיפ נוסף שלנו מאוד חשוב, אם את קונה מכתב לאירוע, חשוב מאוד קודם לקנות את הסמלה, אחר כך לבוא עם הסמלה לבוטיק, להתייעץ עם המומחיות. איזה מכתב מתאים לסמלה, כי הרבה פעמים קונים מכתב ואז מגלים שהסמלה קצרה מדי, המכתב ארוך מדי. זה טיפ מאוד חשוב שלנו. זה ההנאה שלנו פה בז'ק קובה, לראות את כל הנשים ובפרט את הלקוחות שלנו נראות טוב, שהבגדים שלהם יושבים עליהם טוב, אסופות, מכותבות, הולכות זקוף, יפות, שיקיות. זה הכיף הכי גדול שלנו, לגרום לנשים להיראות טוב.